שלום לכולם, פרק נוסף של יאללה to the cloud native, ואיתי כרגיל בפרקים האלה, אורן, מה העניינים אורן? אחלה, מעניינים. השותף הנאמן, אבי, מה המצב אבי? כל טוב, מה קורה? מעולה, ועשינו בפרק הקודם, בשני פרקים האחרונים, פרקים עם צחי מ-AWS, ואמרנו, בוא נרחיב את היריעה כמו שאנחנו אוהבים, לא נתרכז רק בספק או במשהו מסוים, והיום אנחנו בעצם רוצים לדבר על קלאסטר API, ואורן, יאללה, תוביל אותנו. יאללה to the cloud native. יאללה. אז כן, אז רצינו לדבר על קלאסטר API, כי רצינו לדבר על lifecycle management לקלאסטרים בכללי, כשדיברנו על AWS ועל השירות המנוהל של AWS, הכל בעצם נוהל על ידי הענן, ואמרנו שמאחורי הקלעים יש כל מיני מנגנונים של איך לייצר את הקלאסטר, איך לנהל את הקלאסטר, וגם הוזכר שם קופס בתוך EKS, בתור אחד המנגנונים האלה. לאורך השנה, שנתיים האחרונות, פותח בתוך הקומיוניטי של קוברנטיס, מנגנון אחר לניהול Lifecycle Management Engine, וזה Cluster API, על זה אנחנו רוצים לדבר. אז קודם כל, אתם רואים את השקף, אני מניח? כן. אז, אגב, אני שנייה אחת עוצר אותך, אורן. כן. יש Cluster IP, שזה סוג Load Balancer מסוים, ויש Cluster API. המון פעמים מבלבלים שחפשים בגוגל, גם אני שחיפשתי פעם ראשונה, יצא לי Cluster IP, לא, הכוונה היא לקלאסטר, ו-API בנפרד, חיבור של השניים. כן. קומנט חשוב. אז הכלים שיש היום בעצם לייצר קוברנטיס קלאסטרס, והם הכי נפוצים שיש, יש את קופס, יש את קופספרי, קיסמטיקס, שהם עושים בעצם את אותו דבר, הם עוזרים לך לייצר איזשהו סקריפט ליצירה של קלאסטר, אתה כמובן יכול להשתמש גם באנסיבל, בטראפורם, או ב-QBADM, ובסופו של דבר כל הכלים האלה הם כלי קונפיגוריישן מנג'מנט, שיאפשרו לך לייצר קוברנטיס קלאסטר, לא משנה באיזה פורמיישן, יכול להיות one control plane ו-one worker, יכול להיות בכל מיני קונסטלציות שונות, אבל כולם עושים אותו דבר, הם מייצרים לך את הקלאסטר. וככלי configuration management הם עושים את זה פעם אחת בסקריפט, רצים על הסקריפט, מייצרים את הקלאסטר וזהו. מה קורה בשנייה לאחר מכן? זה כבר לא משנה להם. אם תרצה לייצר עוד קלאסטר, תוכל להריץ את הסקריפט הזה עוד פעם, והוא ייצר לך קלאסטר אחר. זה משהו שהיה נורא, זה משהו שנורא חסר בעולם של operations. זאת אומרת, איך אני עושה upgrade עכשיו לקלאסטר הזה? דיברנו על זה שבתוך הענן, EKS יעשו את upgrade בשבילי, כי הם מנהלים את ה-control plane. אבל מה אם יש לי קלאסטר שאני מנהל אותו? איך אני עושה את upgrade? איך אני עושה scale? איך אני מוסיף עוד worker nodes? איך אני עושה scale down אם אני צריך? עכשיו, כל הניהול של ה-day to operations לא מתבצע עם הכלים האלה. יכול להתבצע, אבל שוב, זה סטטי. זה one shot, קורה ורץ. ואז הקומיוניטי חיפשו איזשהו משהו שיעשה את זה בצורה אוטומטית, או משהו שיעשה איזשהו קונטרולר שבעצם ינהל את זה. ואיפה הקונטרולר הכי טוב שהקומיוניטי של קוברנטיס יכולים למצוא? קוברנטיס. מה שקוברנטיס עושה, בעצם זה עושה, הוא עושה קונטרול לכל מיני אובייקטים, ודיברנו על זה בפרקים הקודמים, הוא בעצם מנהל אובייקטים שרצים על גבי פלטפורמת הקוברנטיס עצמה. נגיד, deployment, אם הדיפלוימנט רץ לפי מה שהוא הוגדר, הכל טוב, אם הדיפלוימנט לא ירוץ לפי מה שהוא הוגדר, הקונטרולר של קוברנטיס ידאג שהיא תרוץ לפי אותו הגדרה ראשונית, זאת אומרת הוא יעשה ריקונסייל ובעצם יחזיר אותנו להגדרה הראשונית. ואז הם אמרו, אוקיי, אז בואו ניקח את אותו HCD, את אותו key value data store, שיש לו אובייקטים עם intended state, אובייקטים שהגדרנו איך אנחנו רוצים שהם ירוצו, וניקח את כל האובייקטים הקיימים שיש, וננסה להבין אם אנחנו יכולים להכיל על זה משהו אחר, לא משהו שקיים בתוך הפלטפורמה by default. אז דיברנו על daemon sets ופודים וסיקרטס וווליומס וכל הדברים האלה, דיברנו על הפרקים הקודמים, אבל לקוברנטיס יש עוד משהו מתחת לשרוול. לקוברנטיס יש רכיב שנקרא custom resource definition. custom resource definition מאפשר לי בעצם לייצר לתוך הפלטפורמה אובייקט חדש. האובייקט הזה יכול להיות מה שבא לי. במקרה הזה אני מייצר אובייקט שנקרא פיצה. לאובייקט שנקרא פיצה יש כל מיני שדות, והשדות האלה מגדירים איך הפיצה הזאת צריכה להיראות. מה הגודל שלה, מה הטופינג, פיצה, זה הגדרה של רסיפ של פיצה. ובתוך ההגדרה הזאת, אנחנו לא רק אומרים איך היא אמורה להיראות, אלא מה שאנחנו עושים עם קוברנטיס, זה אנחנו יכולים לייצר גם קונטרולר, שיגרום לזה שהפיצה תרוץ בדיוק כמו שהיא אמורה לרוץ. עכשיו,
מה בעצם הקונטרולר יעשה? הקונטרולר ילך ויבדוק כל פעם, בדיוק כמו שהוא עושה לדיפלוימנט, כמו שהוא עושה לאפליקציה, כמו שהוא עושה לקוטיינרים, הוא יבדוק שהפיצה רצה לפי הקובץ הגדרה, ואם היא לא רצה לפי הקובץ הגדרה, הוא יחזיר אותה למצב שבה היא צריכה לרוץ. וזה Custom Resource Definition. עכשיו, על גבי הפיצה אפשר להוסיף עוד כל מיני רבדים, נכון? עוד כל מיני אובייקטים, נגיד פפרוני או כל מיני טופינגס אחרים. ובסופו של דבר, הקומבינציה של כל האובייקטים האלה ייצר Create Pizza. בסדר? זה יכול להיות כמה ימלים שיגדירו אובייקט אחד. בדיוק כמו שדיפלוימנט מגדיר כמה ימלים שמגדירים כמה חלקים של האפליקציה, ובסופו של דבר יש אפליקציה. Make sense? כן. Comment? לא? אוקיי. כן, כן. אז בעצם הקומיוניטי לקחו את אותו, את שתי העקרונות האלה, את העיקרון של קוברנטיס בצורת העבודה שלו, ואת העיקרון של CRD, Custom Resource Definition, והם יצרו משהו שנקרא Cluster API. וCluster API לוקח בדיוק את אותו עיקרון של פיצה, והופך אותו לעקרונות של Infrastructure. Cluster API מאפשר לנו לייצר, במקום פיצה, Kubernetes Cluster. במקום פפרוני, כמות המכונות שיהיו, שירוצו, כמות ה-workers או כמות ה-masters שירוצו בעצם בתוך הקלאסטר. והוא משתמש בעקרונות האלה של CRD, של Custom Resource Definition, כדי להציג כמה אובייקטים חדשים. והאובייקטים האלה בסופו של דבר זה קלאסטר, משין וקונטרולרים. זאת אומרת, בסוף כל האובייקטים האלה ביחד ייצרו לי Kubernetes Cluster. תנו לי רגע לעבור. אוקיי. עכשיו, בעצם מה אמרנו? אמרנו שאנחנו משתמשים בקוברנטיס, ובקוברנטיס קונטרולר, וב-CRD Custom Resource Definition, כדי להציג אובייקט חדש. האובייקט החדש זה קלאסטר. אבל אם זה ככה, מה מייצר לי את הקוברנטיס הראשון? אני צריך קוברנטיס כדי לייצר קוברנטיס. זה Inception Mode לגמרי. זה ממש כמו בסרט, נכון? אנחנו עולים עוד איזו שכבה למעלה. אז בשביל זה הקוברנטיס קומיוניטי החליטו שאנחנו משתמשים בעצם, אנחנו רוצים משהו שהוא יהיה אבסטרטי, שיכול להשתמש בהכל, והוא יכול לייצר סינגל נוד קוברנטיס קלאסטר, זאת אומרת את האובייקט הראשון, הקלאסטר הראשון שממנו אפשר לבצע מנג'מנט, וממנו אפשר לייצר ולנהל את כל הקלאסטרים באותו אזור. ובשביל זה הם החליטו להשתמש בקיינד. קיינד זה בעצם עוד שכבה נורא נורא דקה, שרצה על גבי כל קונטיינר הוסט, הכי קל להריץ אותו על דוקר, והוא בעצם מרים קונטיינר אחד, דוקר קונטיינר אחד, שבתוכו יש קוברנטיס קלאסטר מלא. ובתוך הקונטיינר הזה, שרץ בתוכו קוברנטיס קלאסטר, ממנו אפשר עכשיו לנהל קלאסטרים אחרים, ולנהל בעצם את כל הסביבה. אז מה שיצרנו זה, עשינו בוטסטראפ לאיזשהו רכיב אחד, שממנו אנחנו מנהלים את כל שאר הסביבות. אני לא אמרתי את זה קודם, אבל Cluster API כמנגנון עובד כמובן על קוברנטיס. זה אומר שהוא לא תומך ב-Infrastructure Provider ספציפי, הוא תומך בכל ה-Infrastructure Provider שאתם מכירים. והצורה שבה הוא יעבוד, היא תהיה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, ברגע שיש לכם את ה-Management Kubernetes Cluster, הוא יכול לרוץ על EC2 ב-AWS, הוא יכול לרוץ על Azure Server ב-Azure, הוא יכול לרוץ על GCP Server, הוא יכול לרוץ על VM, הוא יכול לרוץ על MacBook. הוא יכול לרוץ איפה שאתם רוצים, בסדר? ברגע שיש לכם את ה-Single Node Kubernetes Cluster Management, ממנו אפשר לעשות provision לכל infrastructure provider שאתם מכירים, ולנהל את זה בצורה אבסטרקטית, לנהל את זה בצורה של קוברנטיס ולא בצורה של infrastructure. זאת אומרת, זה כבר לא מעניין אותי על מה הוא רץ. כל מה שמעניין אותי זה שאני מדבר, האינטראקציה שלי עם קוב קונטרול לקוברנטיס, וקוברנטיס כבר ידאג לכל השאר. כן, אז אם אני רק מבין נכון, יש לי את הקלאסטר API, שאני מריץ אותו, ואז הוא יכול להרים לי קלאסטר בגוגל, אמזון, אז'ור, VMware וכן הלאה, והוא בעצם מרים לי Compute Engine או אינסטנסים של EC2, עושה את כל הפרוויז'ן מגלם, ואז יש לי קלאסטר שהוא רץ נטו על אינפרה, כלומר רץ על Compute נטו, אין שום שירות מנועל של אותו ענן, ואותו קונטרול יודע בעצם אחר כך לשדרג אותו ולהתקן אותו? נכון. זאת אומרת, בסופו של דבר, המנגנון הזה הוא מנגנון Lifecycle Management ותו לא. זאת אומרת, הוא לא מנגנון Management. יש מעל המנגנון הזה, מעל Cluster API, יש כל מיני כלים בשוק שמוסיפים לך יכולות Management
על, על כל הקוברנטיס קלאסטר, אז אנחנו נגיע לזה כנראה בפרקים הבאים. אבל קלאסטר API עצמו מתנהל אל הקלאסטר כמו כל אובייקט אחר שקוברנטיס מנהל בתוך הקלאסטר. זאת אומרת, כשאתה תשנה את ההגדרה של ה-intended state של הקלאסטר, נגיד, החלטת להקים קלאסטר שהוורז'ן שלו הוא 1.19, ועכשיו נכנסת לאובייקט עצמו ושינית במניפסט, שינית את הוורז'ן של הקוברנטיס קלאסטר. ברגע ששינית את ה-intended state, קלאסטר API יבין שהוא צריך לשדרג את הקלאסטר, והוא ילך וישדרג את הקלאסטר. עכשיו, חשוב רגע להבין את המנוע עצמו, איך הוא עושה את זה. הרי בסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על deployment ואפליקציה, מה שאנחנו מושכים כדי להריץ את האפליקציה הזאת, זה container image. גם פה צריך להיות משהו שבעצם מייצג את אותו משין, נכון? המשין יכול להיות EC2, יכול להיות ויספר, יכול להיות אחרים. אז אותו משהו הזה, האימג' הזה, המשין אימג' הזה, יכול להיות או AMI ב-AWS, או OVA ב-VSphere, או טמפלייט בכל ענן אחר. זאת אומרת, כדי להגיד לקלאסטר API לשדרג מ-1.19 ל-1.20, אתה צריך שיהיה לך נגיש אותו משין אימג' של 1.20. Make sense? זאת אומרת, אתה צריך שיהיה לך, כמו שאתה צריך קונטיינר אימג' חדש, כדי לשדרג את האפליקציה שלך מ-version 1 ל-version 2, אתה צריך את ה-version 2 בתוך קונטיינר אימג'. אבל הצורה, צורת העבודה היא בדיוק אותה צורה, וזה מה שחשוב להבין, זאת אומרת, בסוף זה לנהל עוד אובייקט של קוברנטיס. אוקיי. אתה מה, להגיד משהו? לא, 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 אני מאוד שאני מסכים איתך, אני חושב שיש עוד שאלה. אני חושב שזה נושא קצת מורכב לאנשים כדי שיבינו, אז ככה הייתי ממליץ אולי לשמוע את הפרק פעמיים או לראות אותו. אגב, אני סתם מרשה לעצמי בשיחה, אנחנו מדברים גם הרבה על השימוש ועל האימוץ של קוברנטיס, ולפעמים זה נראה פשוט וכולם רצים, אבל אני חוזר על זה שזה קצת יותר מורכב ממה שזה נראה, וחשוב ללמוד טוב, לכן אנחנו גם עושים את הפרקים האלה, הולכים קדימה, חוזרים אחורה, מנסים לסגור את כל המעגלים. זה בראייה שלי. עוד משהו אולי אבי שרצית לשאול? אני חושב שהייתי שואל את אורן, יש לי כבר פתרון מנועם. מה אני צריך את זה? זה פשוט, בסופו של דבר, freedom of choice. זאת אומרת, כשאני גם שואל את זה לפעמים, ובסופו של דבר התשובה שאני מקבל היא, אני רוצה, אם כבר יש לי יכולת לקבל API layer שהוא אבסטרקטי לגמרי מכל infrastructure provider, נכון? כי הרי קוברנטיס הוא קוברנטיס, לא משנה איפה הוא רץ. ויש לי את היכולת להזיז את האפליקציה שלי לאן שאני רוצה, בלי no strings attached, מה שנקרא, כי אני משתמש בקוברנטיס בשביל לעשות את זה. אז אם אני משתמש בשירות מנואל של אחת מהענניות, אני צריך להשתמש בו. ואני נעול אליו, ואני סגור בו, ואני נמצא בו, ואני לא יכול לזוז ממנו, אלא אם כן אני אייצר שירות מנועל אחר, ואז עוד פעם אני צריך לעשות כאילו backup and restore או משהו כזה. אנשים מחפשים את היכולת לעשות את האבסטרקציה הזאת. ואגב, שוב, אתה תראה כלים בשוק, גם מהענניות שעושות אותו דבר, גוגל אנטוס, מייקרוסופט ארק, EKS Anywhere, זאת אומרת, כולם בסופו של דבר הולכים למקום של אבסטרקציה. למקום שבו הן תומכות לא רק בענן שלהם, אלא גם בעננים אחרים, כי מה לעשות, לקוחות לפעמים משתמשים בעננים אחרים, בשביל, אתה יודע, בשביל ה-unique capabilities של העננים האלה, או on-premise, כי security, כי רגולציה, כי צריך. קרוב יותר למכונות, זה בדרך כלל הסיבה. גם, נכון. גם. כן. בסדר גמור, אז אני חושב שזה עוד פעם, שזה היה פרק מעניין וממליץ באמת לשמוע או לראות אותו יותר מפעם אחת, ותודה רבה אורן, היה סופר מעניין, תודה רבה אבי, השקענו לא מעט בפרק הזה כדי לדייק אותו, אז עד הפעם הבאה כמו שאומרים, ביי לכולם. ביי. להתראות.